רמת החשיבה של חז"ל כל כך ירודה, הבנת הנקרא שלהם, של הטקסט המקראי, אני הייתי נותן אפס לתלמיד אם היה מפרש לי את הפסוק כמו שהם מפרשים. פשוט לא סביר, ממש לא סביר, וכל הפלפולים שמתפלפלים הם גם לא סבירים. ולכן זה קצת מוזר לי שמדינת ישראל מתקצבת באופן לגיטימי מוסדות חינוך שילמדו כל היום את דברי ההבל האלה שבתלמוד. עכשיו, זה לא רק אני טוען את זה. החוקר צבי וולפסון אומר שאין מילה אחת של פילוסופיה בתלמוד. כלומר, אין דבר השקעה מחשבתית של שיטה מחשבתית פילוסופית על היקום ועל אלוהים בצורה רצינית פילוסופית. הרמב״ם מכנה את מי שיודע רק תלמוד, קורא להם הרבנים התלמודיים, שהם כסחלים, כלומר כסילים, שבהמה גרועה יותר טובה מהם. אז למה מתקצבים מוסדות כאלה? ולמה נותנים לגיטימיות בעצם שיהיו אזרחים ישראלים שלומדים בישיבה במקום להיות עצמאים מבחינה כלכלית ומבחינה מחשבתית? ותיקחו בחשבון שהציבור הזה מבחינת הריבוי הדמוגרפי הולך וגדל. אז תחשבו על העניין הזה. זה בנפשנו, בנפשנו באופן קיומי פה במדינת ישראל. ואני אתן לכם דוגמה ממסכת סנהדרין, ואני רוצה שתראו איך הם מפרשים את המקרא ואיך הם מתפלפלים. צורת הפלפול זה... תראו, לולא שמתייחסים אליהם כאל חכמים גדולים, היינו אומרים שהם טיפשים גדולים. אז זה רק בעצם החוויה, השטיפת מוח, הקונספציה שהם כאילו חכמים. אבל אם אתה קורא את התלמוד באופן אובייקטיבי, אתה אומר, בוא נו, מה קורה פה? אז הנה דוגמה. מבסכת סנהדרין, דף נ"ט עמוד ב', אמר רב יהודה, אמר רב, האדם הראשון, לא הותר לו בשר אכילה. היה, לא הותר לאדם הראשון עדיין לאכול בשר. איך אני יודע, הוא אומר? כי כתוב, תראו איך הוא יודע. כי כתוב בספר בראשית, פרק א', כך, ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, ורדו, כלומר מלשון לרדות, לכפות, בדגת הים ובעוף השמיים ובכל החיה הרומסת על הארץ, לכאורה משתמע שמותר להם בשר. ויאמר אלוהים, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ, זורע הזרע לכם יהיה לאוכלה. ולכל חיית הארץ, הזרע הזה והצמחים יהיה לכם לאוכלה, ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמיים. ואז הוא אומר, הרב יהודה מרב, למה כתוב ולכל חיית הארץ? הוא לומד, לא הותר לו, דכתיב לכם יהיה לאוכלה ולכל חיית הארץ, אבל לא חיית הארץ מותרת לכם. עכשיו, מה, כתוב במפורש? או חיפשו הורדו בדגת הים. אז בואו נראה איך חז"ל שואלים את השאלה הזאת ומסתדרים עם העניין הזה, אבל בואו נשאיר את זה רגע בסוגריים. כל פעמים, איזה מין דרשה זאת? הוא לכל חיית הארץ, אבל חיית הארץ לא מותרת לך. ואז הוא אומר, אוקיי, אז אדם הראשון היה אסור לו בשר באכילה. וכשבאו בני נוח, אומר רב יהודה, וכשבאו בני נוח, התיר להם, שנאמר, כירק עשב נתתי לכם את כל. בעצם כתוב בספר בראשית, פרק ט', שכתוב במפורש, שאני לא יודע למה הוא לא אומר את הפסוק הזה, מורכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ ועל כל עוף השמיים, כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה. כירק עשב נתתי לכם את כל. טוב, הוא מביא את סוף הפסוק. גם מוזר. על כל פנים, זה מה שהוא אומר, שאדם הראשון אסור היה לו, לא הותר לו בשר לאכול, ומבני נוח מותר לאכול בשר. ואז הם שואלים שאלה.
יש להם קושייה על איך אתה אומר שהבשר היה אסור לאדם הראשון. רבי יהודה בן תמה אומר, ואז רבי יהודה בן תמה הוא כאילו תנה, הוא דור מעליו, הוא כאילו יותר חכם ממנו. רבי יהודה בן תמה אומר, אדם הראשון מסב בגן עדן היה, כלומר היה אוכל בהסבה, כאילו בעל חירות, הסבה זה סימבולי לחירות. מסב בגן עדן היה, והיו מלאכי השרת, צולין לו בשר ומסננים לו יין. משמע, הם היו צולין לו בשר, משמע שהוא הותר בשר לאדם הראשון. איך אתה אומר שלא הותר לו בשר? אז זה בעצם שאלה מרבי יהודה בן תמה. אז הוא אומר לו, לא, שמה מה שמלאכי השרת היו צולין לו בשר זה בשר מן השמיים. בשר מן השמיים הותר לו, אבל בשר מן הארץ לא הותר לו. ואז הם שואלים, רגע, מה, יש דבר כזה שבשר יורד מן השמיים? יש מציאות שבשר שיורד מן השמיים? ואז הם אומרים, כן, יש דבר כזה. כמו המעשה עם רבי שמעון בן חלפתא. רבי שמעון בן חלפתא מסופר עליו שהוא הלך בדרך ופתאום פגע בו אריה. בא מולו אריה. עכשיו, זה פחד, זה כתוב, הוא הולך לאכול את רבי שמעון בן חלפתא. והאריה שאג, רעב, רוצה לאכול. ואז הוא אמר, מה זה, הכפירים שואגים לטרף? מה זה, וואי, הכפירים, האריות שואגים לטרף. ואז פתאום נחתו מן השמיים שתי חתיכות בשר, אחת הוא אכל ואחת הוא נתן לאריה. ואז... כשהוא בא לבית המדרש, זאת אומרת, הנה, יש מציאות של בשר שמן השמיים, וזה, בשר כזה, הותר לאדם הראשון. וכשהוא בא לבית המדרש, הוא שאל, אם מגיע אליי בשר, ואני לא יודע של איזה חיה הוא, זה מותר לאכול או אסור לאכול? הם אמרו לו, מותר. כי אין דבר תמה יורד מן השמיים. אם בשר נפל מן השמיים, זה בשר טהור, כי מן השמיים לא יורד בשר תמה. ואז אומר, שואל רבי זירא, שאלו את רבי זירא, ושאל רבי זירא את רבי אבאו, ואם ממש ירדה לו נניח ראש של חמור, שזה בשר בצורה של חמור, גם מן השמיים, גם מותר לאכול? ואז הוא אומר לו, אוי, אתה שוטה, תנין שוטה, אמרתי לך שאין דבר תמי יורד מן השמיים, אז או שלא תהיה מציאות כזאת שירד בשר בצורת חמור, או שאם ירד בשר בצורת חמור, תדע לך שזה בשר טהור. עכשיו, אמרנו שבפסוק בראשית, זה הפלפול לגבי אותר בשר, שזה כל כך מגוחך, כל כך ילדותי, וכל כך דמיוני, וזה מה שעוסקים בחורי הישיבה. עכשיו תראו מבחינת הבנת הנקרא. אמרנו שרב יהודה למד שלא אותר בשר אכילה מן לאדם הראשון, מאיפה? מזה שכתוב, ולכל חיית הארץ, נתתי את זרע הצמח לכל חיית הארץ, אבל את חיית הארץ לא נתתי לך האדם. ואז הם שואלים פה בתלמוד, רגע, אבל לפני כן כתוב, שפרו ורבו מילאו את הארץ וכבשוה, הורדו בדגי הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרמסת. מה זה הורדו? הרי משתמע שהוא יוכל לאכול אותם. זה הפרשנות הסבירה, וכי לעניין מה? אתה כותב, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים. אז הם אומרים, לא, זה לא לעניין אכילה. זה לעניין עבודה, לעניין מלאכה. אז הם שואלים, איזה מלאכה אפשר לעשות עם דגים? מלא שור אפשר לחרוש איתו. אבל דגים, איזה מלאכה אפשר לעשות עם דגים? אז הוא אומר לו, יש מלאכה. הנה, מסופר על רחבה, ששאל שאלה, מה הדין אחד שקשר... דג שיבוטה ועז ביחד והנהיג עגלה. האם זה הנהגת כלאיים, כי יש חיית דג וחיית עז, שזה כלאיים, האם זה מותר או אסור? האם זה נחשב כלאיים או לא נחשב כלאיים? על כל פנים, הוא אומר, הנה אפשר בעצם להעביר עגלה עם דגים ולזאת המלאכה. אתם מבינים איזה אבסורד? ככה מפרשים הורדו בדגת הים? מה זה הורדו בדגת הים? שדגים יסחבו עגלות. וזה לא לאכילה.
לא הכוונה לאכילה, אתם מבינים מה? תקשיבו, אם תלמידים היו מפרשים לי ככה את המקרא, אני הייתי מחזיק את הראש, וזה מה שאני עושה עם חז"ל. ואז הם שואלים ככה, אוקיי, אבל כתוב גם, הורדו בעוף השמיים. אז הם אומרים, זה למלאכה. איזה מלאכה אפשר לעשות עם ציפור? מלא שור, מלא פרה, מלא אפילו טייש. אבל מלאכה עם ציפור, עם יונה, איזה מלאכה אפשר לעשות? אז הוא אומר, כן, אפשר. הנה, רבא בר רבונה אמר, מה הדין? הרי אסור לחרוש שור לחסום שור בדישו. אסור לחסום שור כשהוא דש את החיטים, כשהוא דורך על החיטים, כי הוא צריך לאכול את החיטים. מה הדין אם הוא דש באווזים ותרנגולים? הם כל כך משעשים, ואז אתה רואה שיש מלאכת דישה באווזים ותרנגולים. איזה דישה, אם תרנגול ידרוך על חיטים, הוא לא יפריד את הקליפה מהגרעין. אין לו כובד מספיק כדי להפריד. ואף אחד לא ישתמש בהם במלאכה כזאת להפריד את הקליפה מהגרעין. ואז הם דוחקים את הפסוק כדי שלא להגיד שהורדו בדגת הים ובעוף השמיים, הכוונה לאכילה. אוי, מה אני אגיד לכם? כל כך אבסורד זה שאתה בא ואומר, זה ממש בגדי המלך החדשים. זה רואים כולם שהמלך ערום. ושטפו להם את המוח שהחייטים הכי טובים תפרו לו את הבגדים הכי חדשים. ואף אחד לא פותח את הפה ואומר, רגע, בעצם הוא עירום. זה דבר פה. איזה חז"ל, איזה קדושה, איזה שכינה דיברה מגרונם, הם דיברו דברי האבל, פרשו את המקרא בצורה כל כך מגוחכת כמו שראיתי עכשיו. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.